אז שלום חברים, כאן אילי. כמו שאתם זוכרים, שמרתי 4 לקי בלוקים לצופים. אז כמו שאתם רואים, לקי בלוק אחד חסר פה, כי צופה אחד לקח, ועכשיו... יצא ג'ירפה סלסטרי. ועכשיו הצופה השני, ועכשיו עוד צופה שגילה לי את השם שלו והוספתי אותו, ייקח לקי בלוק אחד. אוקיי, אז אני אכתוב לו רגע. אוקיי, הוא לוקח. הוא בוחר. נו, נראה לי יש לו אוקיי, הוא לא פרייר, הוא לקח את השווה. כמו שאתם רואים, אני אומרת את האמת, והנה, כבר חילקתי לשתי צופים, נשארו 2 אחרונים, אז תמהרו, תכתבו את השם שלכם בתגובות, אני אוסיף אתכם, ובואו נראה, הוא פותח, מה יצא לו? נו, אוקיי, הוא פותח. רק רגע. אוקיי, הוא פותח. מה יצא לו? אוקיי. לא הכי טוב, אבל זה סבבה. קדימה. תגיבו את השם שלכם בתגובות, ותקבלו את 2 הלקי בלוקים האחרונים. תזדרזו לפני שיקבלו אותם לפניכם.